אתם יודעים כמה תירוצים יש לאדם לתרץ כדי לא לעבוד את הקדוש ברוך הוא? יש לכם מושג? אדם יכול לחיות בפרדוקסים נוראים. אני סיפרתי לכם פעם, אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו בזמנו, אז הוא התחיל ככה את השיעורים בפרדס קץ, אז היה שם שיעורים וככה התחילו לבוא בני נוער, אז היה שם ככה 60, 70 חבר'ה, 80 חבר'ה, והיו באים לשמוע. אז לא היה כמו היום, אז היה נדיר ככה שיעורי תורה לחיזוק וקירוב וחוקים, זה היה נדיר. אז הייתה אישה אחת שזה מאוד הפריע לה, כי הילד שלה התחיל להתחזק ועוד מסביב, אז היא קיבלה עצמים ונכנסה לתוך בית הכנסת באמצע שיעור, התחילה לצעוק, יחד אחד דוס מסריח, מה אתה עושה פה, אתה בא לפה לבלבל את המוח, תן לילדים לחיות, מה אתה רוצה להפוך פה את כולם לדוסים, תפסיק עם השטיפות מוח שלכם, תפסיק עם השטיות שלכם, וככה היא עומדת צועקת. אז אחי נתן לה ככה לגמור את המנה הגדולה שהיה לה בפנים ככה, את כל הרמה שהיה לה, בוא, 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 בוא. היא גמרה לנבוח, ואז הוא אמר לה, גברת, פה זה בית השם. אני לא מאמינה בשם. אני לא מאמינה בו. ולא, לא מאמינה בתורה הזאת ובשטויות. אז אמר לה, את יודעת מה? אני אבטח את היכל. את מוכנה להגיד את זה ליד היכל פתוח? חס ושלום. אמר לה, למה? אמר לה, אני מפחד שהוא יעניש אותי. היא לא מאמינה בו, אבל מפחד שהוא יעניש אותה. אתם מבינים איך זה אומר? כן. דברים הזויים שאדם יכול לחיות איתם, בואי נה בן אדם, תעצור שנייה. אני אסביר לך מה מתחולל בקרבך, אין פה שום פרדוקס. אתה יודע מה מתחולל בקרבך? דבר אחד, מלחמה ומאבק איתנים בין גוף לנשמה. הנשמה יודעת את האמת, והגוף מנסה להתכחש. הגוף הזה לא רוצה עבודה. הגוף הזה עצלן, הגוף הזה לא רוצה לתרוח, הגוף הזה לא רוצה לקום בשש בבוקר להתפלל, ולא בשבע וגם לא בשמונה. הגוף הזה לא רוצה לנענע לולב ולא להתחייב על תפילין. רבותי, אני שואל את עצמי, אני אומר לאנשים, תניח תפילין. טוב, נראה בעזרת השם. כבוד הרב, בעזרת השם, אולי אני אקבל עליי. כמה זה שוקל? מה כל כך קשה להניח תפילין? אתה יכול לראות אנשים שהלכו לאיזה משוגע אחד, איזה מדרוב אחד, לא משנה, אפילו גוי. נתן לו לעשות איזה פולחן בבית שלו לשרוף עשבים. במשך 50 יום, הוא יעשה את זה בקנאות רבה, הוא ישרוף עשבים כל יום. הוא יביא שן של שועל, ושן של זברה, וביצת החרגול. הוא ישרוף, והוא ירוץ בו יערות לחפש את זה, והוא יעשה. בנה, חתיכת טמבל, בורא עולם אומר לך, מה יש לך? אני אגיד לכם מה? זה לא טמבל. הגוף הזה, רבותיי, רוצה להתכחש לכל דבר שבקדושה, כי הוא לא רוצה שום, ננתקה את מוסרותמו ונשליחה ממנו אבותמו. הוא לא רוצה התחייבויות.